ויהי אדם לנפש חיה. ככה קראנו השבת. אומר רש"י, אף הבהמות נקראו נפש חיה. ומה נשתנה האדם אל הבהמה? אלא שנתווסף בו דעה. לאדם יש דעה. וזהו שונה מהחיה. זהו שונה מהבהמות. ככה אומר רש"י הקדוש. מה זה הדעה? הדעה זה חיבור. הוא יודע לחבר את הכל לקדוש ברוך הוא. שכל מה שקורה איתו זה הקדוש ברוך הוא. זה מה ששונה בין בן אדם לבין חיה. והאדם ידע את חווה אשתו. התחבר לחווה אשתו. אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים. מה זה הדעת? שהשם הוא אלוקים. שכל הכוחות בעולם זה השם. חבר כל דבר לשם. זה השוני, אומר רש"י, בין האדם לבין הבהמה. את יהודי, שקורא איתו מה שקורא איתו, חבר את זה לקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא עשה לי. יש לו דעה. כמו שאומר רבנו הפל יועץ, הוא באמת בדעת תלוי כל היהדות, וכל שלמות האדם, וכל טובות העולם הזה והעולם הבא. כמה אדם יש לו יותר דעת, יש לו יותר טובות בעולם הזה. יש לו יותר עולם הבא. ובדעת תלוי כל היהדות. אתה חונן לאדם דעת. זו הבקשה הראשונה שיהודי מבקש מהקדוש ברוך הוא, לפני רפואה, לפני לחזור בתשובה אפילו. תן לי דעת. מה דעת? הדעת שכל מה שקורה איתי זה אתה עושה את זה, השם. אתה עושה את זה. זה רק אתה. פלוני העליב אותי, ואתה אמרת לו להעליב אותי, השם. פלוני לקח לי את התפקיד, ואתה אמרת לו, השם לקח לי את התפקיד. זה הדעת. ואומר רבי אליעזר פאפו, והדעת אינו לדעת חוכמה, כי לא המדרש העיקר, לא להגיד את זה בפה, אלא המעשה. ולכן צריך דעת להתנהג במידות טובות וישרות, בשלום ומישור עם כל אדם, ולקבל הכל בשמחה ובטוב לבב. כי הכל זה השם עשה, זה הדעת. דעת קנית, מה חסרת? אם יש לך דעת, לא חסר לך כלום בעולם. מה הדעת? הכל השם עושה לטובתי. הכל השם עושה בשבילי. ולהיות שמח בחלקו, ולהתנהג בדרך ארץ, ולעשות הטוב הישר. ואומר רבי אליעזר פאפו, ולפי הדעת והישר אין מקום להצטער, לא להקפיד ולא לכעוס על שום דבר. אדם שיש לו דעת לא תראה אותו כועס, לא תראה אותו מקפיד, לא משנה מה עשו לו. פלוני רימה אותו, פלוני עשק אותו, פלוני עונה אותו. אשתו לא שואלת אותו. מי שיש לו דעת, זה הכל מהקדוש ברוך הוא לטובתי. אז מי שיש לו דעת, אומר הפה ליועץ, הוא לא מקפיד. כי לפי הדעת אין מקום להצטער או להקפיד או לכעוס על שום דבר שבעולם. שמי שדעת קנה, אינו חסר כלום. כי לא היה לו ארץ ומלואה. ומאחר שהכל תלוי בדעת, צריך להזדרז מאוד לקנות דעת. לכן צריך מאוד מאוד להתאמץ לקנות את הדעה. לקנות את הדעת. איך קונים את הדעת? אם תבקשנה ככסף, וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת אלוהים ודעת אלוקים תמצא. איך מוצאים את הדעת? אם מבקשים את זה כמו כסף. כסף. אדם רואה שהזדמנות להרוויח, ישר רץ לשם. ככה אדם רואה איפה יש מוכרים דעת, הוא רץ לשם לקנות אותו. מה זה דעת? לא לפלפל בחוכמה, לא להיות גאון בתורה, לא להיות ידען גדול בתורה. דעת זה לחבר את הכל לשם בך, אמונה. לחבר את הכל, כל מה שקורה איתו, לקדוש ברוך. זה הדעת. ולכן... בן אדם
אז אחרי דקה, עוד דקה. הוא אומר, אני למפרע אומר, כל מה שבא עליי, מי הקדוש ברוך הוא? כועס, מקפיד, כועס. אם הוא לא כועס, לא מקפיד, מקבל. הוא צריך להבין את זה בלב שלו, לא צריך להגיד את זה. הוא צריך להגיד בפה דבר אחד. בפה הוא צריך להגיד דבר אחד, זה לטובתי, כן. לעולם ירגיל איניש לממר, לממר בפה. כל דעבית רחמנה, טבע. זה כן צריך להגיד. זה שהוא אומר, זה השם עשה לטובתי, אמר את זה בפה שלו, זהו. זה הדעת. זה מה שאדם שונה מבהמה, תדעו לכם. לא בזה שיודע גמרות, לא בזה שיודע הלכות. במה אדם שונה מהבהמה? יש לו דעת. ומה זה הדעת? דעת זה לקבל הכל בשמחה. כמו שאומר רבי נחמן מברסלב. ועיקר הדעת שיאמין שכל מעותיו שוברים עליו לטובתו הם. דעת זה חלק מהאמונה. דעת זה לחבר את האמונה לביטחון. זה השקע. לקחת את האמונה שהכל זה השם, חבר את זה ביטחון, אני בטוח שהכל השם עשה לטובתי. צריך להתאמץ בזה מאוד מאוד. כי היצר רע יודע שזה עיקר, זה עיקר המשימה של היהודי, כמו שאומר הפעל יועץ. עיקר כל היהדות תלוי בדעת. כל היהדות תלוי בזה. וכל שלמות האדם וכל טובות העולם הזה והעולם הבא תלוי בדעת. הכל תלוי בדעת, כל היהדות. כל היהדות תלוי בדעת. אדם אין לו דעת, הוא לא רואה את השם. לא משנה, הוא כל היום לומד תורה, הוא כל היום פלל. מישהו מציק לו, מישהו מזיק לו. הוא יודע זה השם? לא, הוא לא יודע זה השם. הוא כועס עליו, הוא מקפיד עליו, על מי שיציק לו, איבד, איבד הדעת. לכן, כן, לכן, אומר רבנו הרמב״ם הקדוש, שרוב דיני התורה אינם אלא עצות מרחוק לתקן את הדעות וליישר את המעשים. כל המצוות של התורה למה באו בשביל הדעת? מה הדעת? לתקן את הדעות, ליישר את המעשים. לתקן את הדעת שלו. שמה? זה לא העולם, זה לא גורמי העולם. זה הקדוש ברוך הוא יתברך שמו ויתעלה. זה רוב דיני התורה. אינם אלא עצות, עצות שמייעץ לך. אם תשים ציצית, יהיה לך קל לחשוב שהכל זה השם. אם תשים תפילין, יהיה לך קל לחשוב שפלוני לא יחזיר לך הלוואה, זה השם אמרו להחזיר את הלוואה. אם תיקח לולב, אז יהיה לך קל להאמין שהסוחר מעל לך את הסחירות של הדירה, זה לא הוא, זה השם אמר לו. יהיה לך קל להאמין. זה המצוות. תשמור שבת, יהיה לך קל להאמין. שהיית שלך עושה חצרות, זה השם אמר לו, עשת חצרות. זה לא הוא השם. זה הקדוש ברוך הוא אמר לו, תעשה צרות לאבא שלך. ולמה השם אמר לו לטובתי? זה שאני אוכל להישאר בבית, לא אצטרך לגלות למקום לא נעים. זה עיקר הדעת. זה עיקר היהדות, תדעו לכם. ולכן, כותב האדמו"ר מקומרנה, האחדות עם שונאיו ומקטרגיו זה דבר גדול שאין כמו. יש לך איזה מישהו רודף אותך, מציק לך, שם לך רגליים, מחפיש אותך, מזלזל בך. ואתה חי איתו באחדות. אהלן, מה נשמע, מה שלומך, יש לו שמחות, הולך לשמחות. כל שבת נותן לו יד לשבת שלום, מזמין אותו לתורה. הוא כל היום רק משמיץ אותך. משמיץ אותך. סיפר לי אחד, יש לו סופר, יש לו נהג לסופר, שלוחים. אומר, איפה שהוא הולך, משמיץ אותי, אתה בעל הבית שלו. זה בעל הבית שלי, זה גנב, זה רמאי, גונב אותנו. אבל עובד מצוין. עובד, אין כמו. זריז. מהיר, קצועי, מזיק לעסק לא, רק מזיק לך כן, כבוד עשו לך מן השמיים. פלא יועץ אומר, מי שהקדוש ברוך הוא מביא לו מישהו שיבזה אותו,
מכבדים אותו בשמיים, אתה נבזה. לכן שלחו לו כזה איסורים. בגלל שאתה מכובד בשמיים, שלחו לך מישהו שיבזה אותך. אם לא היית מכובד בשמיים, או שלמך רופא שולחים לך. מעריכים אותך בשמיים, אז שלחו לך מישהו שיחפיש אותך. אומר הפלא יועץ. הוא מכובד בשמיים. מכובד. מעריכים אותו. מה היית מעדיף? התקשרה אל האישה אחת, אני עובד בבית חולים, 15 שנה יש לי מנהלת על הראש, אין יום שאני לא חוזרת בוכה לבית. אין יום שאני לא חוזרת בוכה לבית. מה שהיא עושה לי. בזה אותי, שפילה אותי, כל איחור, כל טעות שלי, איזה מילים אומרת עליי. כבוד הרב, אני יכולה להתפלל עליה שתעזוב את העבודה? פוך, תתפלל עליה שתהיה בריאה, שתהיה שמחה, שתבוא כולם לעבודה. לא תפסס אף יום. עשו לך כבוד מהשמיים, שלחו לך את האיסורים בצורה כזאת בלי כאבים. לכי תעשי סיבוב מחלקות בבית חולים. תראי, זאת אין לה עין, זאת אין לה יד, זאת הרגל שלה לא זזה. זאת פתאום היד שלה לא מצליחה לזיז אותה. אירוע מוחי קל, אומרים לה רופאים. מתי יחזור היד? לא יודעים. חכי בסבלנות. קחי מספר, תמתיני בתור. יש לה קדוש ברוך הוא הרבה פצועים. בא הקדוש ברוך הוא אמר, במקום שתראי במחלקות שם, בואי נשלח לך מישהי, כל יום תרד עליי. לא יקב לך הגוף. תהי בריאה, תהי שלמה. פללי עליה שכל יום יהיה לה רק טוב. אומרת לי, הרב, חודש אני התפללתי עליה שיהיה לה רק טוב. אחרי חודש אמרו לי, מעבירים אותה מחלקה. אצל הזה הוא הפסיקו לכבד אותך בשמיים. כבוד עשו לו מן השמיים, אומר הפלא יועץ. בליעזר פאפו אומר, כבוד עשו לו מן השמיים. מכבדים אותך. עושים לך כבוד. מעריכים אותך. שתבא השם השם. כן? לכן זה הדעת. מה זה הדעת? הנה, פלא יועץ כותב, ואם יבזו אחרים, לא יקפיד כלל, ולא יצא לריב. אלא יאמר, זה לי האות שאני נטעה ונאלך לפני הבורא מחמת עוונותיי. יש לי הרבה עוונות. ולא ביזה אותי על דעתו האיש הזה, כי השם אמר לו כלל. וישמח מאוד ליבו. מאוד תהיה שמח, כי השם מדכאו ביסורים קלים כאלו, שאין בהם חסרון כיס, וכבוד גדול עשו לו מן השמיים, ובלבד שיקבלם באהבה, וישמח ביסורים האלה. יקבלם באהבה. אחד אמר לי, ישבתי בשולחן שבת, אשתי, אחים שלה, אחיות שלה, משפחה. אמרתי איזה משהו, אשתי ליד כולם אמרה לי, אומרת להם, אל תאמינו לו, זה שקרן בעלי, כל מה משקר. אל תאמינו מה שאומר, הוא כל מה משקר. מה זה שפיכה דמים? הרגע אותו 10 פעמים, לא פעם אחת. הוא אומר לי, הרי חלפתי צבעים. לכולם נתקע אוכל בגרון, איך היא אמרה את זה? והיא אמרה את זה מסומפן. אמר לי, הרב, מה נעשה? נעזוב את הבית? לא. נחייך אותה, נריב איתה? תעיר לה יפה. למה ככה העלבת אותי? תקבל, תקבל, לא תקבל, תדע לך כבוד גדול עשו לך מן השמיים. בשמיים אוהבים אותך. במקום אירוע א' תקבל בבן יהודה, יבואו פרמדיקים, ייתנו לך מחטים בגוף. במקום צריך לעבור ניתוח כליות עכשיו. בא הקדוש ברוך הוא אמר, נכבד אותו, נעשה לו את זה בצורה בלי כאבים. זה דעת. דעת זה לא ללמוד גמרא. חשוב מאוד הגמרא, אבל זה לא דעת. דעת זה לחבר את הכל לשם קודם כל. הכל זה הקדוש ברוך הוא. זה אומר הפלא יועץ. לקבל הכל בשמחה ובאהבה. בזה תלוי כל היהדות. וכל טובות העולם הזה והעולם הבא. למה? מי שמקבל אותם בשמחה, שמפצה אותו. באו לך איסורים האלה כי עשתה עוונות, קיבלת בשמחה כך פיצוי.
השם מפצה אותו. דעת. לכן, דעת חסרת? לא בנך בחיים. מה אתה מדבר? אני יודע את כל המשניות בעל פה. כל הכבוד לך, גם המחשב יודע את כל המשניות בעל פה. תראה איזה משנה שאתה רוצה, הוא יגיד לך. מה אתה מדבר? אני נותן צדקות. יש לך דעת? לדעת שהכל זה השם? לא. לא קנית כלום בחיים. מה אתה רוצה להגיד? בזבזת את החיים. דעת חסרת? מה קנית? אני קם כל יום בנץ, תיקון חצות, תיקון קרה, תיקון זה, תיקון... יש לך דעת? בבר מצווה של הבן שלך, המנהל של האולם, לא שמת אוכל לטרי, שם אוכל לא טוב. כל האורחים התבעסו מהבר מצווה. אתה הולך לריב איתו? או שאתה יודע, זה השם מצא לך כלי את הבר מצווה. היה כמה אופציות. או שאשתי צנחה לה סוכר, ניקח אותה בית חולים בלילה של הבר מצווה. או שהסלטים הם קולקלים. מה אתה מעדיף? מי מעדיף? מה אתם מעדיפים, חבר'ה? אז זה קבלי בשמחה, עוד ילך לשקט בעל העולם. מוח, אין עליך. כפר עליך, הוא יגיד לו. הצלת אותי. זה דעת. דעת. אתה חונן לאדם דעת, זה מתנת חינם. זה חנינה של השם. אדם חסמו לו את החנייה. יש לו חנייה פרטית. בא בלילה לחנות, אחד האורחים שלו, השכנים, תפס לו את החנייה, לא חנייה. כל הרחוב מלא, אנחנו כאן חניות. מה עושה עכשיו? צופר, מתעצבן? מה חוסם אותו? מה? אם יש לו דעת, השם מגיע לי, במקום שאני אלך הלילה למיון, במקום שאני, יהיה לי פנדיצית הלילה, חסמו לי את החניה, כמו שחסם לי המעיים. אין עליך השם, מת עליך. קבל את זה בשמחה, עושה שיר באוטו. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. תודה רבה השם, תודה רבה השם, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה השם, תודה רבה לך, השם יתברך, שחסמו לי את החניה, תודה רבה לך, השם יתברך, שחסמו לי את החניה. זהו, אתה יש לך דעת. יש לך דעת. רוב היהדות עכשיו קיימת. רוב היהדות, כמו שאומר הפלויץ, כל היהדות תלויה בדעת. קיבלת בשמחה, חיפרו לך את העוונות. אל חובי סלח, אבי חנון נרם גאל, בן שלומך, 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 אל חובי סלח, אבי חנון. אלי אגלם, עזרי אהובי, ענה לי סעד, מהודך, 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 אל חובי סלח, אבי חנון. צלחתי לך, לחוב בסלח, צלחתי לך. קיבלת באהבה, צלחתי לך. לא קיבלת באהבה, התחלת לצפור, אני אעשה לו פנצ'ר בגלגלים, איזה מילה משטרה. ועד ביסורים, כופלים אותם עליו. אין בעיה. תכף הוא ירד, יוציא את האוטו. על אתה עכשיו הוא לך כפול איסורים. לא יתכפר לך, כפול איסורים יבוא לך. תראה, תבוא לבית, אשתך בקריזה עליך, יאללה מריבות, יאללה צעקות, לא תאכל ארוחת ערב, תתבעס כל הלילה, תקום בבוקר עצבני. למה? לא קיבלת את מה שהבאתי לך. לא קיבלת אתמול בשעת 7 בערב שבאת לבית מה שהבאתי לך.
זה הדעת. לכן אומר רבנו נחמן מברסלב הקדוש, האחדות עם שונאיו ומקטרגיו זה דבר שאין כמוהו. שונא אותך זה, לא אוהב אותך, אתה לא מסתדר איתו. דווקא אותו אני אזמין ראשון. דווקא לא אני אקנה עלייה. אחדות. יש לך אח גנב את כל הירושה. לא ישיר לאף אחד מהאחים לירה. שדת הקופה, כמו שאומרים. מה זה קורה? כל יום יש את זה. כל המריבות זה על כסף, רק על זה. כל המריבות. לא עושה מחלוקת. לא מעניין לבר מצווה שלו, לא מתקרב. מעניין לירוסים של הבת שלו, לא דורך. מזל טוב, אני לא אגיד לו. אין לך דעת. אם אין לך דעת, אין לך יהדות. כל מי שאין בו דעה, אסור לרחם עליו. למה אסור לרחם עליו? אומר רבי נחמן מברסלב, למה אסור? כי כל הדעת זה לרחם על מי שעושה לך רע. שהוא שליח של השם עשות לך רע. וכל המרחם על הבריאות, מרחמים עליו. ולכן אם אין בו דעה, הוא שונא את מי שעושה לו, הוא לא מרחם עליו. מסכן השם שלח אותו להיות השליח. העובד השחור. לא מרחם עליו, כועס עליו, שונא אותו. אז אין בו דעה. אין בו רחמנות. אסור לרחם עליו. כל מי שלא מרחם, לא מרחמים עליו. לכן אומר, אז אדמו"ר מקומרנה, אחדות עם שונאיו ומקטרגיו, דבר גדול שאין כמוהו. אין דבר יותר מצווה גדולה מזאת. אין, אין. אומר הרב, שאין לך אדם שלא יהיה לו שונאים ומקטרגים. אין אדם שאין לו אנשים שמצערים אותו. אין, אין אחד בעולם כזה. אין אחד כזה בעולם. אחד הבן שלא מצער אותו, אחד הבת שלא מצערת אותו, אחד אשתו, אחד השכן, אחד גיסו, אחד חמי, חמותו. אין אחד בעולם שאין לו מצערים. שאין לו מקטרגים ומסתינים. אין. והם עצם פרטים מניציצות נשמה שלו. כל מי שבא לצער אותך הוא חתיכה מהנשמה שלך. אם לא, הוא לא היה בא לצער אותך. יש לו חלק לנשמה שלך. בגלל שאתה תקבל את הצער שהוא צער אותך, אתה מתקן את החלק הזה והוא חוזר אליך. רק כשאתה רב איתו, הוא מתעצם עוד יותר לעשות לך רע. הניצוץ הזה. ואכן אמרו על רבי יהודה החסיד שגוי שיצער אותו וקיבלו רבי יהודה ואחר כך נתגייר. רבי יהודה החסיד בא איזה גוי, התחיל לצער אותו. קיבל את זה באהבה, מגיע לי. לא אמר, מי אתה? בן השפחה, אתה תמות. השם הכל. הכל זה השם. קיבל את הצער הזה, הגוי הזה התגייר. למה? הניצוץ הקדוש של רבי יהודה החסיד משך אותו לרבי יהודה החסיד. ומכל שכן ישראל. וכשתראה אדם שאין עליו חולק ומצער, תדע לך שהוא מערב רב. תורה בן אדם אף אחד לא מצער אותו, זה רק מערב רב זה. אין אחד כזה בעולם. לכן, כל הדעת תלוי ביהדות. מה נעשה? כך כתבו הפסקים, ראיתם, קראתי לכם מילה במילה. אתה אומר, אני למדתי ואני יודע, אני קיימתי מצוות, יש לך דעת? דעת חסרת מה קנית. דעת זה לא ספרים, זה לא חוכמה.
תבקשנה ככסף. דעת אלוקים תמצא. זה כמו כסף, כמו כמה תמונים, זה מחובה, זה מוחבה באדמה, מוחבה. הרבה עפר, הרבה גלונים של עפר יש על זה. צריך להביא שופלים, צריך להביא זה, הטרקטורים הקטנים, איך קוראים להם? הטרקטורים הקטנים. GVC האלה, איך קוראים להם הקטנים האלה? טרקטורים הקטנים. כן, אלה שמכניסים לבתים. קרואה, נו, אתה יודע. בובקט, בובקט, בובקט. בובקט, בובקט. הרבה חול, הרבה עפר יש על הדעת. מרבה גשמיות. לא, זה פלוני, לא, זה אשתי, לא, זה חמי, לא, זה הראש כולל, לא, זה הרב, לא, זה הגבאי, הוא שונא אותי. הוא... בדעת אלוהי כל היהדות, וכל טובות העולם הזה והעולם הבא, אומר רב פלאויץ. כל הטובות בעולם הזה, אלוהים, אתה יודע לחבר את הכל לשם. זה השם. דעת. אתה הורית על הדעת, כי השם הוא אלוהים. השם הוא אלוהים. לכן, כותב הבן של רבי חיים פלאג'י, קראו אותו רבי יצחק פלאג'י. אומר הרב כך, הנהגתו עם איתנו, בני ביתו, מעולם לא הקפיד על שום עניין מצורכי הבית. בחיים פלאג'י. אמר, למה לא זה? למה לא קניתם זה? למה אין ככה נרות? למה כזה? שום שאלה, שום טענה אלו. ועד רבה, היה מפייס כל אחד מבני הבית, אפילו לקטני קטנים. הוא לעולם לא הקפיד מכל רע שהם מקימים הילדים. אם שתולל, אמר, מה זה שתולל? לא יודע, מה ככה השם רצה? שאין לי רעש. זה משן, אם שלא משתוללים, הם רעים, מה זה? אבא משן. השם לא רוצה שאני אשן, אם השם היה רוצה שאני אשן, היו בשקט. או כאב שיניים, או ילדים משתוללים, מה עדיף? אה? ילדים משתוללים, משתוללו. יקום מהנערים ישחקו. הוא מעולם לא נהג במורה בקפדנות עמנו. לא הקפיד על כבודו. פעם מה, ככה מדברים לאבא? בחיים לא הקפיד על כבודו. התנהג והלך עמנו כחבר וכאח. התנהג בילדים שלו כמו חבר. כמו חבר. לי גינוני כבוד, אני אבא, מה זה, איך אתה מדבר? חברים! ידן שלו דעת, הכל זה השם, מה אני עכשיו אראה לצחק עליו, מה אני, הכל זה השם, זה מה אני. לכן, כמו שאומר, צריך לחפש את הדעת, אומר הפלא יועץ. כל כך הוא יקר. לחפש איפה מלמדים דעת, איפה? פה מלמדים לחבר את הכל השם, אני בא, לא? לא, פה מלמדים גמרות. מה, אדוני, גמרות זה לכי אוניברסיטה, לא בשבילי. אני צריך קודם כל לדעת שהכל זה השם. קודם כל אני צריך לדעת שהכל זה השם. יקבל במלכות שמיים תחילה, אחר כך עול מצוות. כמו שאני יודע שיש מלכות בשמיים, קודם כל. אחרי שאני יודע שיש מלכות והכל היא עושה, יאללה, להמשיך הלאה בתורה. חפש את הדעת. חס ושלום, אדם איבד את הדעת, אהו, איבדת את הכל. איבדת את הכל בחיים. ודעת חדרים ימלאו. אז איך אדם קונה את הדעת? לומד אמונה. לכן, צריך לבקש את האמונה. תמצאו איש מבקש אמונה, אסלח לה. ללמוד, ללמוד אמונה. ממש ללכת לשיעורים באמונה. מה אני מאמין בשם? איזה מאמין? מה מאמין?
אני אומר, פלוני, גנוב אותך, תקבל את זה בשמחה. יבואו לך גנבים לבית, תקבל את זה בשמחה. אתה מאמין שהשם לקח לך כסף, במקום שהרופא לקח, יקח לך. גנבו לך 30,000 שקל מהבית. פרצו. אתה מתקשר למשטרה? אין לך דעת. השם יתברך, 30,000 שקל, שיקח את זה פרופסור מלר בהדסה, תודה לך השם. נחיה לי, יגיש השי. החפץ חיים אומר, אני באתי לתקן את... החפץ חיים אומר, אני באתי לתקן את עצמי, לא את העולם. אתה מבין? אני באתי לתקן את עצמי, מה לתקן את עצמי? לקבל הכל בשמחה. יבוא בעל הכרם, יחלה את קוצב. יבוא בעל הכרם. יש גנן, בלעזר ברבי שמעון תפס את הגנבים. זה מה אמרו לו? שם ישמור, ככה כתוב בגמרא. חומץ בן יין. קלקלת, אתה לא כמו אבא שלך. מה, אני תופס את הגנבים, קוצים אני מחלה מהכרם. אמר לו, יבוא בעל הכרם, יחלה את קוצב. זה לא התפקיד שלך. בהרת הרע מקרבך זה בדין, זה לא אתה. אני, לבאר את הרע ממני. קשוט עצמך, חכך. מה הרע שלי? שלום, מה שזה השם. קחו לך אוטו בלי גיר. מה אתה עושה? כלב, מנובל, רמאי, נוחל. בא לי לקחת את הכסף לתרופות. אין לך דעת. אין לך דעת, סכן. דעת חסרת, מה קנית? ברוך השם שהאוטו בלי גיר, ולא הגוף שלי בלי כבד. זה טוב, אתה שם. אך, מת עליך. הפח נשבר, אנחנו נמלטנו. למה מלאכים יהודים? אומר הפלא יועץ, רוב היהדות תלוי בזה. אם אתה אומר את זה, אנחנו לא יהודים. זה יהדות. רוב היהדות. אבל זה הכל השם. אבל אם השם עושה... הרי גמרנו כל דוד רחמנה לטב, הכל עושה לטוב. או, זה מה שצריך לעבוד על זה, אתה צודק. לא, לא אני. צריך ללכת לשיעורים של אמונה. לא לשיעורים של גמרות, לא לשיעורים של הלכות, זה לא שייך לנו. בדור הזה לא שייך לנו. אנחנו לא מאמינים בשם בדור הזה. אומר הבעל שם טוב, הסרתם, בעבדתם אלוהים אחרים. כולנו עובדי עבודה זרה בדור הזה. שונאים את זה, כועסים על זה, לא מדברים עם זה, אני אקפיד עליו, אני אראה לו, אני לא מדבר איתו, אני לא זה. נחזור בתשובה, לאט לאט נשתנה בעזרת השם. מי עובד על הדעת? אני עובד על מי מקבל עצמו לעבוד על הדעת? מה? דמיין בלי נדר, נשבענו בהר סיני. עובדים על הדעת מהיום, שמה כל דבר? זה ש... ודעת קנית, מה חסרת? ברוך אדוני לעולם, מין ואמין, רבי יוחנן בן עקשיא אומר, סבש בחוץ, הכל שרי, גבל על תורה מצוות, ולמה? פץ מה צדקו, יגדיל תורה ועדים. אמין. אמן, יהי שמי רבה מברך לעולם, ומעל מאיה יתברך, שתבר בזה מה. אמן. אמן.